should be rolling with me. You should be rolling with me. You're a real life fantasy. You're a real life fantasy. But you're moving so carefully. Let's start living dangerously. ירדן. קחי אותי להיות לך בעל, מבטיח לא לאכזר. קחי אותי להיות לך בעל, אותך אני אוהב. אתה בא? בתוך הלבה. סוף אריק. אל תדאג. יומסל, יומסל. אז היום באסל. יש לי רעיון בשבילך. אתה עוד מבשל? כן, היום בבוקר. אני אעשה איתך עסקה. דיל. אתה תעזור לי פה בקיוס, ואני, בתמורה, אני אעזור לך עם ירדן. סוף אריק. בוא, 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 בוא. תקשיב, אתה לא מאמין, אבל זה מה שתעשה. תוכנית חמשת השלבים. תגגל. תחזור אליי, אחר כך תודה לי. תוכנית חמשת השלבים להשגת כל בחורה. שלב אחד. תצחיק אותה. הדרך ללב של בחורה מתחילה בהומור. סוזנה, תספס פה נקודה. פה. שלב שני, תחמיא לה, ותרגיש טוב עם עצמה. וואו, סוזנה, איזה יופי ניקית את החלון. שלב שלישי, עכשיו אתה צריך להיות קרחון. קשה להשגה. אריק! אריק! שלב ארבע, תפתח את הארנק. תראה לה שאתה יכול לממן אותה. אישה אוהבת גבר שיכול לתמוך בה כלכלית. סוזנה, את נראית לי מיוזעת. יש עוד הרבה מאיפה שזה בא. שלב חמישי ואחרון, אתה צריך לנחם אותה כשקשה. סוזנה! סוזנה, הכל בסדר? נראה לי שאת עצובה. סוזנה, בואי נעזוב כי הכל כך... אריק, אין לי כבר רשויות לך יותר, אני... נעזוב כי נמשיך חונה... זה לא יעבוד, נכון? דברים כאלה מסתדרים מעצמם. יום אחד, טוב, אולי לא היום, אבל אם לא היום אז עוד שבוע, ואם לא... אם רק היית מדברת איתי, אם רק היית מסתובבת אי פעם. היא הסתובבה! בלי לחץ, כמו שהתאמנת, רק תגיב בקוליות. אוקיי, אוקיי. יש מצב אתה הרבה, נכון? פשוט לא מסורתות לעבוד ביחד. כן, בטח. יש, תודה. מי זה ראית אותו פעם בכיתה? לא, אין לי מושג מי זה. איזה הזוי, הוא לומד איתנו? את לא יודעת מי אני? הבחורה שאני אוהב כבר שנה לא יודעת מי אני? כל הרמזים שזרקתי, ראיתי את המבט הזה בעיניים שלה. וכשביקשתי ממני עד, לא יודעת מי אני? ילדה זבל, אין דרך אחרת, אני אשיג אותך בעזרת תוכנית חמשת השלבים. חלתי, אריק, אני אעשה את זה. ידעתי שתעשה את הבחירה הנכונה. אוקיי, בוא תיכנס פנימה. מה? פנימה? בטח, בוא נו. אריק הסביר לי, צריך להגיש את הכל עם חיוך. בחורות אוהבות בחורים בביטחון עצמי. אז אני מבשל לו בקיוסק, והוא מלמד אותי איך לדבר עם בנות בלי להקיא. להיות גבר בקיצור. אפשר צ'יפסי? סליחה, אני חדש פה. תודה. לא נורא, אריק אמר לי שאם נופלים, קמים שוב. אף פעם לא לוותר. אריק אפילו נותן לי כמה משפטים לנסות, כמו... אפשר לעזור לך? את יודעת, אני זכר מצליח ועל הכנסה קבועה. טוב, לפחות בקיוסק, אנשים התחילו לבקש את הבורקס המיוחד של אדם. טונה, ביצה קשה ופלפל. אין יותר טוב מזה. אפילו כמה בנות דיברו איתי מאז.
היי, אפשר במבה? כיף, נשמה. יודעת מה? על חשבון הבית. אומייגה, תודה. הצלחה. טוב, אדם, נראה לי שאתה מוכן, אתה ממש התקדמת. אתה סוגר את הקיוסק היום, אני הולך. מה, באמת? לסגור? אני לא אכזב אותך. אני בטוח. איך מחממים שניצל? מה? איך מחממים שניצל? איך? הם באים אליו ואומרים לו, שמע, אתה לא יודע מה הנקניק אמר עליך, אני לא הייתי מוותר לו. ביי, תודה על הקרסון. אתה מוזר. ירדן, את יכולה לבוא לצייר את מבנה התא? מדהים, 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 מדהים. שקט. רגע, ירדן, אני לא התכוונתי. אנחנו סגורים. מה? מה ששמעת, תכף מפה. תגיד לי, אני אמרתי לך לדבר? התוכנית אומרת לך לדבר? להתעלם ממנה. אבל אריק, היא סוף סוף פנתה עליי. איך אני אכיר אותה אם אני אתעלם ממנה? זה כלול בתוכנית, תענה לי. תענה לי, אתה בכלל לא תשיג אותה בדולר שאתה בשביל התוכנית שלי. אני רוצה שהיא תתעלב בי, לא בתוכנית. לך? אתה כלום בלעדיי. כלום? כלום? אתה מוכר בקיוסק. אני שף. אתה תראה, מחר אני אכין לה את העוגה הכי טובה אי פעם, ואז אני אראה לה איך אני מרגיש כלפיה. עוגה? מה אתה, בחורה? You're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. מה, אתה באמת הולך לעשות את זה? אריק, תעזור אותי, אני החלטתי ללכת בדרך שלי. זו טעות, אתה תהרוס את כל מה שבניתי, זה מה שאתה רוצה שיצא ממך? אריק, תעזור אותי, אני הולך להביא לתעוגה הזאת, בין אם זה מצליחן ביניך ובין אם זה לא. מה, אתה מנפנף אותי? תזכור, אני זה שבניתי אותך ואני זה שיהרוס אותך. אני לא מאמין שאי פעם האמנתי לך ולתוכנית שלך. אתה מגוחך. אתה יודע, אריק? נראה לי שאתה זה שכלום בלעדיי. היי, אדם, מה קורה? הכל בסדר? הכל בסדר, תודה רבה לך. שיט, זאת הייתה ירדן.
sports car, live all the whole bar. Headache for my management, gossip call him president. Your mom and dad might hate me, but in 5 years I'm the president. I want a girl, I get her, and I get her friend. Five girls singing in my bedroom, style my home band. They love me in my pee, but this love is fake. Every day's my birthday, cause this is love cake.